מי שרצה שיביא לו, שכחתי מזה, ספר עץ חיים. הרב רוצה. אתה רצית? הישיבה של רבי יהודה בר אילאי הייתה שמיכה אחת בשביל 8 תלמידים, ופה שמעתי שכל תלמיד יש לו שמיכה. זה שחיתות של... וכשרבי יוחנן למד בישיבה לא היה מה לאכול, ופה משאירים אוכל בצלחת. ממה שאתם משאירים אור בצלחת, אפשר היה לישיבה של רבי יוחנן שנה שלמה. טוב, נו, מה נעשה? ירידת הדוחות. מה? איזה מין שאלות מוזרות. מה היה הרב עושה אם הוא לא היה רב? יש שאלה מה היה רב עושה אם הוא לא היה ראש ישיבה. מה, חייבים להיות ראש ישיבה? אגב, אני לא ראש ישיבה, אז זה לא שאלה תיאורטית. כמה פעמים חיפשתי ראש ישיבה לפה ולא רצו לבוא, לא מספיק, לא יודע מה. על כל פנים, כשעליתי לארץ הייתי מהנדס אלקטרוניקה, כי זה אותם אלקטרונים בארץ ובחוץ לארץ, למראית העין. בפנים ודאי זה לא אותם האלקטרונים, זה לא... יש קדושה סמויה בתוך כל אלקטרון ואלקטרון. וכשהאלקטרונים עוברים מארץ לחוץ לארץ, הם יורדים במדרגה. וכשהם חוזרים, הם עולים במדרגה. כמו מחנות אלוהים, זה מלאכי ארץ ישראל, מלאכי חוץ לארץ. וכמו שאומר החסד לאברהם, שמי שעולה לארץ מקבל תוספת נשמה. הרי אדמת ארץ ישראל היא קודש. וזה אותו המבנה המולקולרי, שאפילו שלה הציץ מהארץ מביא לחוץ לארץ מההלכה. טוב, על כל פנים, כל החקירות האלה זה לא סתם. מה הייתי עושה? מי יודע מה הייתי עושה? אדם עושה מה שריבונו של עולם מסדר לו. ורבות מחשבות בלביש ותת השם יתקום. כמו החייל שאומר המפקד, אני מתגייס היום לצה"ל, אנא תרשום לי על פתק מה היו המשימות שלי בשלושת השנים הבאות. בואי נה משימות. אתה תעשה מה שאומרים לך. לפעמים המשימות מתחלפות, וצה"ל הוא הצבא הכי טוב בעולם באילתור, אימפרוביזציה. כלומר, צבאות אחרים שהתוכניות משתבשות, הם לא יודעים מה לעשות. וצה"ל מכשירים מראש את הקצינים לבלטם בלתי מתוכנן מראש. ככה בחיי אדם, לפעמים זה בלטם, זה לא מתוכנן מראש. הקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא רוצה. מה הייתי עושה אם הייתה לי חברה בשיעור א'? מעשה בתלמיד שבא לפה כדי שלא יגידו לו שלא יתחתן בשיעור א', הוא יתחתן בתור שבוש. תרגיל למחוקה. מי שיש לו חברה בשיעור א',
יגיד לחברה, תחכי לי. אם היא לא מחכה, היא לא חברה. חכי לי. הוא מעשה במהר"ל, שסידרו לו שידור עם בחורה ממשפחה עשירה מאוד, שאוכל ללמוד בשקט, והלך ללמוד בישיבה של המהרש"ל, אני חושב, והמשפחה הזאת כל הרכוש עלה באש ונזרקו לעניות גדולה מאוד, והיא כתבה לו, אני משחרר אותך, הם יתרסו, כן, אני משחרר אותך מתחייבותך, ואני מבין שאתה לא יכול להתחתן איתי כרגע, לא יכול להתחתן איתי, כי אני רוצה ללמוד תורה, אתה יכול להתחתן עם מי שאתה רוצה. הוא שלח לה מכתב, אני מבין שבתנאים האלה את לא יכולה להתחתן איתי, לכן אני משחרר אותך. את יכולה להתחתן עם מי שרוצה. אבל הם נשארו, שניהם נאמנים זה לזה. והשנים עברו, הוא היה הכי מבוגר בישיבה. קראו לו רב לייב, מהר"ל, רב לייב בחור. היה בחור, בחור הכוונה רווק. ויום אחד היא הייתה מוכרת לחמניות בשוק כדי לפרנס את ההורים שלו, עבר פרש, דקר את הלחמניה עם חנית והלך. היא רצה אחריו, תשלם, אני צריך לפרנס הוריי, אבל אין לי כסף, לא מעניין אותי. הוא אמר, טוב, טוב, ליבו יתחכר, יש לי עוקף רזרבי שלקחתי בקרב מאויב, זרק עליה. כבד, העוקף, חזרה הביתה, העוקף היה מלא מטבעות זהב, והיו עשירים, והתחתנו, והיה נחמד מאוד. וכתבתי על זה סיפור ילדים שתקרא, אחכה לך, לא יודע. ואני מאמין לסיפור הזה? לא. אבל הוא כתוב בסיפורים על המהר"ל. אז אם זה לא היה המהר"ל, זה היה מישהו אחר. ידוע. כל מי שמאמין, סיפורי צדיקים, פתי. ומי שלא מאמין, אפיקורוס. כלומר, זה לא חייב להיות שזה קרה. אבל מי שלא מאמין, שזה לא יכול לקרוא, הוא אפיקורוס. לכן, ככה היינו אומרים. הוא מעשה ברב אחד שהחליט להתחתן עם בחורה, הוא היה בן 18, היא הייתה בת 12, בת דודה שלו. אמרו, טוב, עוד 6 שנים מתחתנים. וכן היה. ככה הוא סיפר בפני כולם, הרב אליהו זיני מחיפה. חיכו 6 שנים. שרנסקי, גם משהו כזה. היא עלתה לארץ וזה, חיכתה לו 7 שנים. מה? התחתנו מראש, ואז נפגשת אחרי... הם התחתנו כבר. חיכתה לו הרבה שנים. לכן, מי שיש לו חברה בשיעור א', שיחכו אחד לשני, לא יברחו, זה בסדר. ברוסיה ופולניה היו מתארסים בגיל צעיר מאוד, מיוחד הבחורה, אחר כך איך היא תמצא וזה וזה, והיו מתחתנים הרבה זמן אחר כך, והיו חותמים, המכונה ביידיש וורט, שחייבים לעמוד בהתחייבות ולהתחתן, כי אם אחד מפר, השני הוא במשבר כלכלי נורא, ולכן היו חותמים, גם היום יש חותמים, היום זה לא שייך, כולם עשירים, כל אחד יש לו שמיכה, כל אחד משאיר אוכל בצלחת, אבל פעם היו עניים, ואז הוורט הזה היה לו כוח כלכלי
חשוב מאוד. אתה רוצה לבטל, אתה יכול לבטל, אבל אתה צריך לשלם פיצויים גדולים מאוד. אם כן, אז יוצא שמי שיש לו חברה בשיעור א', שיש לו בסניף מגיל 14, שיחכו, לא יקרה כלום. ייפגשו פעם בחודש, שעה, במקום שיש אנשים, לא להיכשל. יתלבנו פעם בשבועיים, יכתבו מכתב פעם בחודש. אגב, אני התחתנתי בשיעור א', כי התחלתי ללמוד בגיל 23.5 והתחתנתי בגיל 25, וכן הייתי בשיעור א'. ואתם מאמינים לסיפור שלי? כן. זה במקרה נכון, הסיפור הזה. אז לאיזה ישיבה הייתי עובר אילו הייתה נסגרת הישיבה שלנו, חס וחלילה? אין אדם יודע כל השאלות האלה. מה אין נפקא מינה? כל הישיבות הן ישיבות טובות, אבל יש הרבה תלמידים עברו לישיבה אחרת. אז מה? אז כלום. אין אדם לומד תורה, מקום שבו חפץ. יש תלמידים שבאו מישיבות אחרות לפה, אותו דבר, לבו חפץ. אין איסור שתלמיד יעבור ישיבה בשיעור ב', ג', א', ה', ו', ז', מה, הכל טוב, הכל נפלא. טוב, גמרנו עם השאלות האלה. לא יודע מה זה שווה, אבל זה לא. מה היית עושה אם? אם הסבתא היו גלגלים וכזה. מה היית עושה? הרב דיבר על כל השאלות, לא כל כך ענה. מה? דיבר על השאלות, לא כל כך ענה. נכון. אני לא יודע מה התשובה לכל השאלות האלה. יש לי בעיות אחרות בחיים מאשר לחשוב. אני ממליץ לא לומר לאשתך, אם לא הייתי מתחתן איתך, עם מי הייתי מתחתן? אם אתה לא רוצה לחטוף סתירה. טוב. אדם חרש פעם אחת ועבר 8 לאווים. מה? שור וחמור מוקדשים, כלי הכרם, שביעית, יום טוב, כהן ונזיר בבית התומה. זה משנה מכות ג' ת'. אדם אמר כמה מילים ועבר על 4 לאווים. רמז, אביב. קידש? קילל את אביו, שהוא גם דיין וגם נשיא. אז הוא עבר על קילל, אביו, דיין, נשיא. שני דברים שלא עושים, שמה יחשבו שהוא מחשף. מה? לבדוק חמץ בחור בין שני אנשים. לשים כחול על העיניים של ילד, להודיע להורים שהבאת לו אוכל במתנה. כי הנותן מתנה חברוך והודיעו, נותנים לחם לילד, יחזור הבית ההורים יגידו מה זה הילד הזה, כדי שידע עושים לו סם כחול. לא, זה כישוף. מצוות השייכות לציפורניים. לסרוך אותם. מה? לסרוך אותם.
אשת יפתוע וגידלה את סיפורניה. למלוק, מליקה, בדיקת הסכין של שחיטה. שיניים, שן תחת שן, שן תחת שן, שן עבדו, שן עבדו, שן מקור. טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקה או חלב. כלומר, הוא גורם לחברו לחייך, לגלות שיניים. שן בהמה בנזקים. מה? שן בהמה בנזקים. שן בהמה. עצמות. קורבן פסח, עצם לא תשברו. עצם כסעורה מטמא במגר ובמסע. שערות. גירר עצמות אביו והודו. גירר עצמות אביו, נכון. מה אמרנו? שערות. נזיר. נזיר סוטה. נתק. חציצה במקום תפילין. בונה, בונה. שריטה בשבת. מצוות שאפשר לקיים אותם עם תרנגול הודו, אבל לא עם דג סלומון. שחיטה. סתם. בקלף מאור עוף כשר, אבל אור של דג פסול. אפשר לכתוב על כלל אור של עוף כשר, אבל אי אפשר על כלף, זה בשולחן ערוך אור החיים, למד בית, אבל אי אפשר על אור של דג כשר. מצווה שעושים בכוונה כמו ערבים. תלית, עטיפת ישמעאלים. כדי לדעת בדיוק מה? לכן אנחנו גרים פה כדי להמחיש מה הסעיף הכי קצר בשולחן ערוך. נוהג לגבי גיד אנשי, נוהג בקוי, זה הסעיף הכי קצר, שתי מילים. מה מתחיל בתמיד הוא מסיים בתמיד. מה? מתחיל, מסיים. רמז. הרמה. שולחן ערוך. זה מתחיל, שיביתי השם נגדי תמיד, וזה מסיים טוב לב משתה תמיד. טוב, עד כאן. גמרנו. יורדיה, פעם הבאה תפילה. טוב, אנחנו נגיע לשם.